אתה חייב כדי שהתורה שלך תתפזר בכל העולם. לא שאתה לא בריא. אני רוצה שתהיה יותר בריא. אתה מבין מה אני אומר, מאמי? אתה מבין מה אני מבקש ממך? תחתור למגע, לרפות נפש בריאה, נפש שמחה, נפש זריזה, נפש שרואה בעין טובה, נפש שמחפשת לעשות ולהפיץ אור בעולם. אני יודע שאתה עושה את זה, תגביר את זה. כל אחד ואחד מכם. כל אחד ואחד מכם, אחי, אתה חותר למגע? אתה מנצח את יצר הרע או שאתה נותן לו לעשות לך בית ספר? אני מבקש ממך, אני דורש ממך, אחי. צא, תפשיל שרוולים, צא לעבודה. אני לא אעשה לך את העבודה, אף רב לא יעשה לך את העבודה, אשתך לא תעשה לך את העבודה, אמא שלך לא תעשה לך את העבודה, ושום פסיכולוג ופסיכיאטר בעולם, גם לא פילנתרופ, איזה יבוא איזה מיליארדר יזרוק עליך כסף, זה שטויות. אל תחכה לעשירים שיזרקו עליך כסף, לך תעבוד. לך תעבוד. כמה כסף תרוויח זה לא חשבון שלי ושלך, זה בורא עולם מחליט, אבל אתה תלך לעבוד. תפשיל שרוולים, קום על הרגליים, צא לעבודה. צא לעבודה, אחי. קשה, לא קשה, תאכל את זה.